שלום לכולם. לעולם אין להתייאש. זה אחד מהמוטו של היהדות, גם שקשה לך ולא מסתדר לך, בחיים אל תתייאש. תשמעו את הסיפור הבא, קטע הזוי לחלוטין. היה איזשהו בחור שהרבה שנים יצא ונפגש, וזה לא הלך לו בקיצור להקים בית. הוא הגיע לגיל 30, מתוסכל. את כל הסגולות הוא עשה, מוציא פעמיים בשבוע עין הרע, בקיצור, עושה את הכל, לא הולך לו, אין שידוך. אמר לו יום אחד איזה מישהו, תשמע, יש סגולה. אם אתה תעשה 40 יום שיר השירים בניגון ובטעמים אחרי חצות הלילה, יהיה לך שידוך. הוא אמר, אני נשאר חצות הלילה, שיר השירים, טעמים, הכל, העיקר שידוך. 40 יום בהתמדה ובנחישות, בסוף 40 יום, מה היה? לא היה כלום. לא הגיע שידוך. הוא אמר, אני עושה עוד 40 יום. עוד 40 יום, חצות הלילה, לא יושן, שיר השירים, מנגינות, טעמים, חלפו 40 יום השניים, אין שידוך. היי, החבר'ה מסביב אמרו לעזוב, עליך הסגולות לא עובדות. יש כאלה, כל מה שהם עושים סגולה. אצלך הסגולות לא עובדות. אמר להם, אני לא מתייאש. אני עושה עוד הפעם 40 יום. 40 יום, אחרי חצות הלילה, שיר השירים, ניגונים, טעמים, ולא הגיע שום דבר. הוא אמר לעצמו, אני לא מתייאש, פעם רביעית, 40 יום, חצות הלילה, שיר השירים, ניגון וטעמים, וביום ה-40 הגיעה הצעה. ההצעה הזו הייתה הצעה מוצלחת, התקדמה כמובן להליך טוב, והם סגרו ביניהם את התנאים ואת הכל. באירוסין נעמד האבא של הכלה, ואמר, אנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא, כי הבת הזו כבר הרבה שנים הייתה מעוקבת, וברוך השם זכינו לחתן אותה, להרס אותה, שמחה מאוד מאוד גדולה. אבל, אומר האבא, אני רוצה להודות פה לבורא עולם באופן יוצא מגדר הרגיל. ולמה? שמעו טוב. הוא אומר שאצלהם בעדה אין עקיפות. זאת אומרת, אם יש בת קטנה, היא לא עוקפת את הבת שיותר גדולה ממנה. ככה זה המנהג אצלהם בעדה, כל עדה והמנהגים שלה. הוא אומר, לכלה הנוכחית היו 3 אחיות מעליה. וכולם היו מעוקבות שידוך. הדבר המעניין שבשלושה חודשים האחרונים, בדרך פלא, כל האחיות כבר התארסו. לכן יכלנו גם לשדך את הבת האחרונה, אז אני מודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו להרס 4 בנות. החתן שומע את זה, אומר לו, סליחה, אפשר לברר את התאריכים מתי הבת הבכורה התארסה, מתי השנייה, מתי השלישית? את הרביעית אני יודע. אבל מתי הראשונה, שנייה ושלישית? שבו חזק על הכיסא. התאריך הראשון של הבת הראשונה היה בפעם הראשונה שהוא גמר 40 יום. בפעם השנייה שהוא סיים 40 יום, הבת השנייה התארסה. בפעם השלישית שהוא סיים את 40 יום, התארסה הבת השלישית, ובפעם הרביעית זו הקלה שלו. הוא אמר לעצמו, תראה מה זה, אם הייתי נשבר באמצע, היו מביאים אותי אחרי 120 לשמיים, הייתי רואה כמה קידמתי את התהליך, אבל בגלל שהתייאשתי, הגעתי כמעט לדבר. אבל אני לא שותה מהמים. הרעיון ביהדות לא להתייאש. אין תפילה שאינה שווה ריקם. קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך, ועוד הפעם, קווה אל השם. אני אסיים רק. אם מצחן ביניכם הרעיון, תעבירו אותו הלאה. לכו תדעו איזה יהודי יכול להתחזק, על מי זה יכול לשמח אותו. תהיו שותפים בעניין. להתראות ובהצלחה.